קח משמאל, קח משמאל. קח משמאל. תתחיל אותו! יאללה, קדימה. עזיקים, עזיקים. יפה מאוד. עזיקים. יפה מאוד. חדופן כפול, דודו. בסדר, בסדר גמור. טוב, שלוש עצורים סך הכל. יאללה. איפה הטלפון שלך? טלפון במסעי. קליפי, בוא לפה. פנה איתו את הדבר. יש גם מפנים אותי למלא. היי, קליפי. תשאר ככה. בוא נצא. סלם? כן.